ככה, בלי נגיעה. יוצאים בלי נגיעה. לימור שלו, from Israel, married in CrossFit Yavne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 762. 15 kilograms bar. Green one, half a kilo. 10 kilograms bumper, another 10, another half, and 15. יאללה לימור, תקפלי את זה בלי מלח. שלום, נולדת יום הולדת. 10 שניות. 7, 6, 3, 2, 1, עכשיו. סיבוב מוקדם. טוב מאוד. 1. טוב, סיבוב מוקדם. 2. 3. 4. 4. רגוע, יש את כל הזמן שבעולם, זה שלך.
בלבלתי אותך לימור, סורי. להתייצב ולעבוד, להתייצב ולעבוד. לא למהר לשום מקום, את ממהרת. בשליטה, לימור, בשליטה. יש לנו 14. לא נורא, לא נורא, לא בסדר, לימור, לא בסדר. שם, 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 שם. שלום. אליולי, בואי תשבי פה, בינתיים אל תיכנסו כמה דקות, בסדר? לא תמליכוי. אליה, שבי פה על הספסל. תסתכל שרואים הכל. שלום. חזרה אחרונה לימור. יאללה, אלופה, יאללה, חזק, חזק. תתייצבי ואז, אל תמהרי. יאללה לימור, חזרה אחרונה. לא קרוב מדי. אחת אחרונה, קדימה. יאללה, לימור. אנחנו רוצים לדבר, וקדימה לימור. אל תמהרי, אל תמהרי, לאט. כן. לימור הכל, ובשליטה. עוד, עוד. לעלות, זהו, יאללה. קדימה לברבי. יאללה, תקדימו. מה זה? אחד. הכי מהר שם. 2. 3. לימור לעוד הכי חזק. 4. 5. 6. 7. 8.
12, 13, 14, מצוין, 15, 16, 17, 18, 19, 20, יאללה לרוץ הכי מהר שלך, 21, 22, 23, 24, 25, 26, לימור דקה וחצי, 27, 28, קדימה, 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 29 האחרון, 30, יאללה, זהו, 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 זהו. לימור, יהיה לנו 11 שניות. יהיה לנו בסוף 11 שניות, תעבור עוד פעם אחת, תהיי מוכנה. בטוח שמשלת לו בסוף? חייב, כן, עכשיו, לא, עכשיו אנחנו מתחילים בברפי. מתחילים בברפי. היינו ב-10, 10, 48. לימור, יהיה לנו 12... אתה חייב לנוח? חייב לנוח, אין מה לעשות. יהיה לנו 12 שניות לעשות איזה 2, 3, 4, 5 ברפי, כמה שתספיקי. תגיד לי מתי. עוד 20 שניות. שלום, שלום. מה נשמע, מה נשמע? שלום. שלום טוב. שלום, שלום. שלום עופר. לימור, תהיי מוכנה בעוד 10 שניות. כמה שיותר ב-12 שניות. 5, 4, 3, 2, 1 עכשיו. הכי מהר שלך. 1. כן, בדיוק. 2. בדיוק. 3. בדיוק זה. 4. 5. 6. יופי, זהו. זהו לימור, זהו. כל הכבוד לימור, הכל נתת, הכל. כן, כן, זה משקל קשה לך, אבל עשית הכל וגם עשית 20 חזרות. מדהימה, כל הכבוד לך.